צהריים טובים או ערב טוב בראש העין. השיעור הזה בעזרת השם לזיווג הגון לניסים בן חנה, ישעיה, ניסים חיים בן אליזה, שיחזור בתשובה, גדול בתורה. ולעילוי נשמת תמרה בת בלעה, ולעילוי נשמת ראובן בן יהודית, ושמואל ברוך בן רבי חיים צבי דוב. בעזרת השם. וכל מי שתרצו להוסיף, גם כן בכללם. ברוך השם, אנחנו ביום שכולו תורה, זה כבר דרשה חמישית היום, שוטטים ברחבי הארץ, והופתעתי, ראיתי מי אתמול בלילה עד עכשיו, כל הדרשות, היה המון אנשים, באים אנשים, עוזבים את כל הבלי העולם הזה, יום העצמאות, מנגלים, טיולים, ובאים ויושבים מהבוקר עד הערב ומקשיבים לדרשן אחד אחרי השני, זה דבר גדול מאוד. זה מונע כתרוג על עם ישראל, כי בסופו של דבר, 70-80% מהעם לא מחוברים לקדוש ברוך הוא, בכלל. לא לדעת, לא למסורת. חלקם הגדול שונא דת, לא רק לא מחוברים, אויבים של הדת, כמו שרואים בממשלה מה הולך. אז שבאים ה-20% שומרי המצוות, מתוכם באים אלפים ויושבים מהבוקר עד הלילה ביום מנוחה שיש, ומקשיבים לדברי תורה, זה ממתק את הדינים. אתם מבינים מה אני אומר או לא? כי הרי השטן בא לקטרג, מראה לך 2-3 מיליון איש עם מנגלים, טיולים, חוסר צניעות, שום יראת שמיים, בשרים לא כשרים, כל מיני בעיות. והשטן רוצה לעשות מזה מטעמים כדי להכין לנו את הפיגוע הבא. ואז מה עושה הסנגור? בא אומר, רגע, יש שני צדדים למטבע. בואו תראה את הבחורים האלה, באים, יושבים, ראש העין, חולון, באר שבע, כל הארץ. יש בעם ישראל גם צדיקים, כאלה שהתורה קודמת אצלם לשטויות. זה דבר גדול, לא יודע מי המציא את הרעיון הזה לעשות את היום הזה, יום שכולו תורה, זה כבר שנים רבות, אני כבר כל שנה מגיע לארץ בזכות היום הזה, ואני כבר נשאר לעוד דרשות. אז זה ממתק מאוד את הדינים, תדעו לכם. כיוון שאין לנו הרבה זמן, הדרשות הן לא כל כך ארוכות, אני אקרא לכם כמה דברים ששמתי לי ביומן שלי במהלך השנים. אנחנו היום בתקופה שזה נקרא לכל הדעות אחרית הימים, סוף הימים. אנחנו לקראת הגאולה, לא יודעים בדיוק מתי, עוד שנה, עוד שנתיים, עוד חמש, אבל אנחנו כבר מריחים את בן דוד בשערי הר הזיתים שם, כל שנייה זה עומד לקרות. איך אנחנו יודעים? פשוט מאוד, אנחנו לא מתעסקים בנבואות. אנחנו רואים את הסימנים שחז"ל נתנו לנו, גם בגמרא, גם בזוהר, והסימנים התקיימו כולם, כולל זה שהישמעאלים ישלטו עלינו 9 חודשים. לפני 27 שנים אני התחלתי לדרוש. שקראתי את הגמרא הזאת על הסימנים שיהיו לפני ביאת משיח, אף אחד מהסימנים כמעט עוד לא התקיים. היום אני אומר לכם, כל הסימנים התקיימו. זה דור אחד. הבדל של דור, 27 שנה זה דור. זאת אומרת, בדור אחד, לצערנו הרב או לשמחתנו, תלוי איך אתה מסתכל על זה. אם אתה מסתכל על זה בעיניים גשמיות, זה לצערנו. אם אתה מסתכל על זה בעיניים רוחניות, זה למזלנו. כי זאת אומרת, זה עומד להביא את הגאולה כל רגע. אז הגמרא נתנה לנו סימנים, החוצפה תסגה, פני הדור כפני הכלב, המלכות תהפך למינות, יראה חטא ימאסו, חוכמת סופרים תסרח, היוקר יאמיר, אתם רואים שהכל קרה. וגם כתוב שהישמעאלים ישלטו בנו. מי חלם? לפני 27 שנים היית אומר שישבו בממשלה שונאי ישראל שקוראים לרצוח את כל היהודים בריש גלי. בדרשות שלהם בערבית אלה המזויפים שיושבים בכנסת ומתחנחנים. בדרשות שלהם בערבים הם אומרים חד וחלק, יתבח אליהו, צריכים לגרש את כולם, להרוג את כולם. פה בכנסת הם משחקים אותה נחמדים, ידידי, יושב ראש. יש תמימים פה בעם שעוד אוכלים את הלוקשים האלה.
אבל האג'נדה שלהם ברורה. האחים המוסלמים, החמאס, החיזבאללה, הג'יהאד, כולם אותו דבר. יש להם רק דבר שמניע אותם להרוג יהודים. בלי קשר לארץ ישראל דרך אגב. מי שמכם חושב שהסכסוך בינינו לבין הערבים שייך פה לארץ, אינו אלא שוטה. הוא לא מבין א' ב'. הבעיה איתנו של הערבים התחילה לפני 3,400 שנה, שעוד בכלל לא היה ויכוח פה על הארץ. עוד לפני הקוראן. מילא הקוראן בלבל אותם וטמטם אותם, הכניס להם כל מיני רעיונות, בסדר, אבל הבעיה הייתה הרבה לפני הקוראן. וחוץ מזה בקוראן בכלל לא כתוב שהארץ שייכת להם, או שירושלים זה עיר של קודש. בקוראן בכלל לא מדברים על ירושלים. זאת אומרת, אתה רואה שכל פעם הם ממציאים משהו חדש, בלי קשר. וגם אמר איזה דרשן שלהם, לפחות הוא אמיתי, לא מזויף, הוא אמר, אם היהודים ייתנו לנו את הארץ ויברחו מפה, האם אנחנו נפסיק לרדוף אחריהם? לא. חובתנו לרדוף אחריהם בכל מקום עד שנשמיד את כולם. כך ציווה הנביא, הוא אומר. אז הוא מדבר בפירוש, עד שלא נשחט את כל היהודים, לא משנה לאן הם יברחו. אנחנו חייבים למצוא אותם בכל מקום שהם ולשחוט אותם. דרך אגב, לא יודע אם אתם אי פעם קראתם את אמנת החמאס. אמנת החמאס, החמאס הוקם על ידי שייך אחמד יסין, ימח שמו, זכותו יגן עליו, והוא היה יושב על כיסא גלגלים, חיל האוויר פיצץ לו את הראש, בחמש בבוקר, עם הכיסא, טיל של מסוק פגע לו בפרצוף. זה נשמע כואב, אבל אני דבר אחד מבטיח לכם, שהוא לא הרגיש שום כאב. שנותנים לך אגרוף זה כואב, שנותנים לך סתירה זה כואב, שנותנים לך, זורקים אותך מקומה שלישית, זה כואב, נשבר לך, אתה נהיה משותק, כואב, שאתה מקבל טיל הפרצוף, אין לך זמן להרגיש את הכאב, זה קורט לך את הראש במקום, שתק לך את כל מערכת העצבים, אתה לא מרגיש אפילו שנייה כאב. אז כאב לא היה לו, עכשיו הוא בגיהנום, הוא כבר צורח. אבל בזמן הפיצוץ הוא לא הרגיש כאב. אבל אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, שפיצצו אותו זה היה אחרי שהוא גמר תפילת שחרית בחמש בבוקר. רוצח ילדים שפל מפלצת, גמר להתפלל בחמש בבוקר. איך לא יהיה עלינו כתרוג? איך לא, אתה רואה ילדים צדיקים, ילדים טובים. בין הזמנים, עזוב, 9:15, נו קום בני, מניין. זה בין הזמנים, רוצה לישון עד 10, מה עם קריאת שמע, מה עם זה? יצר הרע, זה הרוצח בחמש גמר להתפלל כבר ועוד נכה. נכה עם כיסא גלגלים, זה לא קל ללכת למסגד וזה כל יום, טוב. הוא כתב את אמנת החמאס. אני רק אתמקד בכמה נקודות שם שזה נוגע לנו. הוא כותב שהיהודים הם הנבחרים שבאומות. ובורא עולם נתן להם תורה, הוציא אותם ממצרים, נתן להם נביאים, הביא אותם אל הארץ. כמה שבורא עולם עשה יותר עבור היהודים, ככה היהודים יותר בגדו בו והיו אליו כפויי טובה. עד כדי כך שאפילו את הנביאים שלהם הם הרגו. על מי הוא מדבר? על ישעיה. הנכד שלו מנשה היה רשע גדול, 60 שנה הכתיב את הרבים. כמעט כמו בנט. והוא, הרשע הזה, מחתי הרבים, שהיה בוגד גדול, רצח את הסבא שלו, הנביא, מבחירי הנביאים בעם ישראל. לא רק הרג אותו, חתך אותו לפרוסות, כמו שחותכים נקניק, בזמן שסבא שלו הוכיח אותו על רשעותו ונתן לו מוסר, אתם יודעים, אנשי שקר לא יכולים לשמוע מוסר. זה לא רק חילונים, גם בקרב הדתיים יש אנשים שלא יכולים לשמוע מוסר. הם לא אוהבים דרשנים שמדברים את האמת. הם אוהבים כאלה שמייפים את הדברים ומסלפים וממתקים את הכל, העיקר שכולם ילכו הביתה מבסוטים. אבל זה ההפך של התורה. מי שעושה כזה דבר הוא פושע. מי שמסלף את התורה כדי שאנשים ימצא חן ביניהם הדת והדרשות ובדיחות וסיפורי סבתא ועליבאבא, הוא בוגד בהשם. צריכים ללמד את התורה בדיוק כמו שהיא,
אתה, אין לך סמכות להתערב בתורה. ומי שיגיד לכם, לא, הדור השתנה, זה לא ככה, אנשים לא יכולים לקבל מוסר היום, זה שטויות. אני 27 שנה עושה את זה. רק מוסר מחזיר בתשובה. הוכחות זה טוב, מוכיחים שהתורה מהשמיים, אחרי יומיים שוכחים הכל. מתי בן אדם מוכן לעשות שינוי מיידי, שעכשיו הוא כופר גדול, שונא דת, ועוד שבועיים הוא יתחיל לשמור שבת? ברגע שנפל לו הסימון, שהוא יצא מהדרשה רועד בלב, ואמר, אם הוא צודק, הדרשן המעצבן הזה, דהיינו אני, אם הדרשן המעצבן הזה צודק, אני אבוד. ואז יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שהוא מיד מתחיל להתעורר ולבדוק וזה, ואז הוא בפנים כבר. אפשרות שנייה שהוא בורח. אז מה הפסדנו? פעם אמר לי, זה אחד, זה אמריקאי אחד כהן, מאטלנטה. ברוך השם, היום הוא נהיה צדיק גדול. אז הוא היה מישהו, איש המאפיה. היה בעולם הבלוף חזק. בקיצור, הבאתי אותו לישיבה של אמריקאים. אז הוא שאל את האמריקאים, האמריקאים הם עדינים כאלה, הם לא אוהבים מוסר חזק. הוא אמר לו, למה אתם לא מביאים את הרב מזרחי לדבר פה? כל התלמידים פה באו מהדרשות שלו, כולם. אין פה אחד שבא לפה סתם, כולם באו לפה מהדיסקים. אז כולם שומעים אותו במילא יום יום, אז למה אתם לא מביאים אותו? אתם מביאים כל מיני דרשני פרווה. תביא אחד שייתן לנו בראש. אומרים, לא, זה לא השיטה שלנו, אנחנו זה דרכי נועם. אוהבים ללטף. אז הוא אמר להם, למה? תלטפו, ומדי פעם תביאו מישהו שייתן גם סתירה. כן? כתוב, יד ימין מקרבת, יד שמאל דוחה, מקל והגזר, כולם מכירים. כתוב בתורה, לאהבה ולעירה. אתם אהבה, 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 תביאו גם קצת עירה. לא, אנחנו אוהבים אותו, מכבדים אותו, מכירים לו טובה, אבל זה לא, במילים אחרות, אם אנחנו נביא אותו התורמים, מהאוניברסיטה, השמאלנים, התעצבנו, לא ייתנו כסף, לא רוצים להסתבך איתם. לא, זה במילים אחרות. בסוף הוא אמר לו, ממה אתם פוחדים? באנגלית יש משפט מאוד מעצבן. הם אמרו, we afraid to turn them off. אנחנו פוחדים לקבות, אין בעברית, בעברית זה לא נשמע טוב. אנחנו פוחדים לקבות אותם. זאת אומרת, להרחיק אותם. לקרר, פוחדים. אז אמר להם הבחור החכם הזה, אמר להם, אני לא מבין, אתם מפחדים, פוחדים to turn them off? מתי אפשר לקבות מישהו? מישהו שכבר היה דלוק, אבל אין לאוף מהיום שהם נולדו. מה עוד יש לקבות אותם? הם עבודים כבר. מצווה אחת הם לא שומרים, הם לא מכירים כלום, לא מכירים בבורא עולם בכלל. אז מה יכול לקרות? יקום ויצא, ויתעצבן. בסדר, מה הפסדנו? על השניים, שלושה שקמו ויצאו, 50 התחזקו הלילה. ובעוד חודש, אתה רואה, 10 מהם כבר מתחילים לבוא לשיעורים וללמוד ונכנסו לישיבות. על השניים, שלושה, 5-10% שמתרעמים, עליהם נפסיד את כל הנשמות. יש נשמות בדרשה אחת חוזרות בתשובה. רק הם שומעים את האמת, מיד. אני... היה אצלי מעשה מדהים, אתם לא תאמינו, אבל זה מעשה שהסיכוי שיקרה כזה דבר הוא קלוש. הייתי ביום אחד, קיבלתי טלפון מניו ג'רזי, יש פה ניחום אבלים, איזו אישה אחת יושבת שבעה על אבא שלה, אתה מוכן הלילה לבוא לדבר, יהיו פה 150 חילונים. אמרתי, איזו שאלה, אני מגיע. באתי לשם, נתתי דרשה על ההבדל בין היהדות לשאר הדתות, והתמקדתי באסלאם, בנצרות, איך שזה דתות של בלוף. כיוון שאני רוצה תכף להוכיח שהתורה היא אלוקית, אז קודם כל אני נותן קצת על הנצרות ועל האסלאם, כמה בלוף ושטויות יש שם, ואז אני מדבר על היהדות. עכשיו, בזמן שאני מדבר על הבלוף של האסלאם ועל הבלוף של הגויים, היה שם איזה ישראלי אחד עם קוקו, ג'קט מאור, יושב לידי ככה, תחליף נושא. הוא אומר לי, עכשיו תשמע, הם יושבים בצורת חטא, בית גדול וחלק באמצע, והוא כל שנייה אומר לי, תחליף נושא. אמרתי לך, תחליף נושא, זה מעצבן. אמרתי, מה זה פה? אני בא לדבר מוסר, זה אומר לי, תחליף נושא, עם הקוקו המעצבן הזה שלו. פתאום זה שלידו קם. איזה בריון, הר אדם, 1.90 מטר, רחב, כמו טנק. קם!
הוריד את הכיפה, שם על הכיסא, אומר, אני הולך. אמרתי, בטח הצבנתי אותו. אני, אם אני נשאר פה עוד 10 דקות, אני אצטרך להתגייר. ואם אני אתגייר, יהרגו אותי בכפר. פתאום בשנייה הבנתי למה הישראלי הזה מנסה להציל אותי, שלא יקפוץ עליי, זה יהרוג אותי תכף. בסוף התברר שהוא לא היה מוסלמי, הוא היה דרוזי. דרוזים הם חברים של הישראלים, אתם יודעים, סחבקים. אז הוא היה לו ידיד עם המשפחה הזאת, בא לנחם אבלים, הדרוזי. אז הזה עם הקוקו אומר לו, אם אתה כזה גבר, למה שלא תישאר ותתגייר? אז הוא אומר לו, אתה מדבר? תספר לרב איפה אתה הולך אחרי הדרשה. נהיה פה עכשיו הצגה. אומר לו, עזוב אותי בשקט, אבל אם אתה אומר שמה שהרב אמר זה אמת, אז תישאר ותתגייר. הוא אומר, זה אמת 100%, תתביישו לכם, הוא אומר להם, איזה דת יש לכם, צריכים לשכנע אתכם להיות דתיים, אבל אני, אם אני אתגייר, יהרגו אותי בכפר, ואני אגמור עם ההורים שלי והמשפחה שלי, בגלל זה אני לא אתגייר. אבל אתם, שאתם כבר יהודים, ככה נתן נאום והלך. באותו דרשה היו זוג בעל ואישה, זוג אשכנזים, משכילים, שנות ה-50 לחייהם אז. בסוף הדרשה הם באים אליי, שלום, נעים מאוד, קוראים לנו כך וכך. אנחנו רוצים לומר לרב, שאנחנו בהלם. בהלם? מה הלם? בחיים שלנו לא היינו בשיעור תורה. לא ידענו שהיהדות זה כזה דבר, כמו ששמענו פה עכשיו. תרשה לנו להציג את עצמנו, מי אנחנו, קוראים לנו כך וכך, ואנחנו הקמנו את מפלגת שינוי. אנחנו הקמנו את מפלגת שינוי. שומעים? ולא הלך לנו להיכנס לכנסת, ראינו שאנחנו לא מצליחים, אז הבאנו את תומי לפיד, זכותו יגן עליו, והוא בא ונכנס לכנסת וקיבל 15 מנדטים. ואנחנו כאילו הקמנו את המפלגה כדי להילחם בדת, ועכשיו הבנו שאנחנו בכלל לא מכירים את הדת. זה כל כך יפה, בכזאת תמימות. תראו מה זה, בכזאת תמימות. אנחנו באמת בהלם. ניצלתי את ההזדמנות, אמרתי להם, תגידו, אתם מוכנים לעשות אצלכם בבית דרשה, להזמין את כל החברים שלכם, אני אבוא ואתן דרשה שם, יוכיח קצת דברים על התורה, דברים מאוד יפים עם המדע וזה. בשמחה, אתה מסכים לבוא? כן, בטח. בקיצור, הלכתי, עשיתי אצלם דרשה בבית, אחר כך הם באו לעוד כמה דרשות, חזרו בתשובה מלאה הזוג הזה. חזרו בתשובה מלאה. יום אחד האישה אומרת לי, תשמע, אני לא ישבתי שבעה על אבא שלי. אני הייתי חילונית אדוקה, ויום אחד הוא ברח לרומניה, ואמא שלי אמרה שהוא ברח עם איזה גויה, בכלל גם אנחנו לא היינו דתיים, אז לא האמנו בשבעה. ובמיוחד שכעסנו עליו, שהוא נטש אותנו, מה פתאום שאני אשב עליו שבעה? אבל עכשיו אני מבינה שזה חשוב לנשמה, איך אני יכולה לתקן? אין לנו אח, אין מי שיגיד קדיש. אמרתי, יש בישיבה אחד אומר קדיש, תשלחי לו קצת כסף כל חודש לפי יכולתך, והוא יגיד עליו קדיש. מוטב מאוחר מאשר אף פעם לא. למרות שעיקר הקדיש זה דווקא בשנה הראשונה, שזה המשפט בשמיים, אבל טוב, גם זה משהו. הסכימה, כעבור 3 חודשים מטלפנת לי עמומה בבוקר. רועד את כולה, אתה לא מאמין. לפני זה היא אמרה לי, אבל אבא שלי בסוף מסכן, סתם חשדנו בו. יום אחד דפקו לנו בדלת משירות הביטחון, וסיפרו לנו שאבא שלי היה סוכן מוסד, והוא היה מרגל ברומניה, ותפס אותו צ'אוצ'סקו, שמו אותו בצינוק, ועינו אותו למוות. והוא לא בגד ולא ברח עם אף גויה, כל מה שחשבנו לא היה נכון, ובסוף התברר לי שאבא שלי היה גיבור ישראל. אבל אני לא הייתי דתייה, ועד שכבר עברו שנים מאז. אז עכשיו התחילה לשלוח כסף לבחור ישיבת צדיק, אמר על אבא שלה קדיש כעבור 3 חודשים, אבא שלה כבר היה מת 17 שנה.
זה הסיפור הזה שמספר לכם עבר יותר מ-12 שנה מאז. ואבא שלה מת עוד 17 שנה אחורה, זאת אומרת 30 שנה אחורה בתקופת צ'אוצ'סקו. היא מטלפנת כעבור 3 חודשים, אתה לא תאמין, אבא שלי בא לי בחלום, בחיים הוא לא בא לה בחלום, 17 שנה הוא נפטר. אומר לי, את מצילה אותי, אל תפסיקי, את מצילה אותי, סוף סוף יש לי קצת מנוחה. ואומרת לי, אני לא מאמינה, מה זה, זה כזה חזק הקדיש הזה, שזה ככה עזר לו, 3 חודשים קדיש. עכשיו, קודם כל, כמה דברים למדים מהסיפור הזה. אחד, שאפילו אחרי הרבה שנים הקדיש עדיין מועיל. 2, בן אדם 17 שנה מת, 17 שנה מת, לא נגמרו האיסורים שלו. 17 שנה. יש כאלה רוצים לטעון שהעונש של הרשעים בגיהנום זה רק שנה. שטויות, זה לא נכון. יש גמרא מפורשת שרבא ברבר חנה פגש איזה אחד, שזה כנראה אליהו הנביא, אמר לו, אתה רוצה שאני אראה לך את גיהנום, את קורח ועדתו? לקח אותו לאיזה מקום במדבר, והוא שם שם את האוזן, ושמע את קורח ועדתו צועקים, משה אמת ותורתו אמת. כמה שנים עברו מאז לקורח? כמה שנים היה? 1500 שנה. 1500 שנה קורח עדיין בגיהנום עם עדתו צועקים משה אמת ותורתו. אז מה קרה לשנה? 1500 שנה הוא שם. יש עוד הרבה ראיות, אבל אין לנו זמן להתעסק בזה עכשיו. בכל אופן, הנקודה היא, רבותיי, שאחרי כל כך הרבה שנים הבחורה הזאת חזרה בתשובה, ולא לשכוח, היא הקימה מפלגה שרמסה והרסה את עם ישראל וממשיכה עד לרגע זה. שימו לב, הם יושבים 18-19 חברי כנסת שונאי השם, שונאי תורה, שונאי יהודים, ועושים נזקים כל יום, אבל היא עצמה ובעלה חזרו בתשובה, זוג צדיקים הם היום. וגם שהם הקימו את המפלגה, זה היה בגלל שהם תינוקות שנשבו. הם לא ידעו, הם לא היו בשיעור יהדות פעם אחת בחיים, הם לא שמעו דבר תורה של דקה בחיים. אתם מבינים איזה אנשים גדלים פה בארץ? והם היו בשנות ה-50 לחייהם, וזה היה לפני 12 שנה. זאת אומרת, ב-60 שנה האחרונות יש כאן אנשים שגדלו פה במדינה, ולא שמעו דקה דבר תורה, והם שונאי תורה הכי גדולים שיש. כי כל היום מאכילים אותם לוקשים נגד הדת. אנחנו, התפקיד שלנו להגיע לאנשים האלה. הנה, אלה בדרשה אחת חזרו בתשובה. בעצם באותו יום של הניחום אבלים, באותה דרשה הכל התהפך אצלם. עכשיו, אתם יודעים כמה כמותם יש, שמצביעים מרץ, מצביעים זה, יש עתיד, ליברמן. בשעה שיחה אתה הופך אותם. אני, יש לי את זה בווידאו פה, לפני שנה דיברתי, זה נקרא ערב של חברים, חברי ילדות שלי. חלק כבר חזרו בתשובה, חלק עוד מתנדנדים, והם הביאו גם חברים. זה היה באיזה דירה. היה שם איזה אחד, זה היה לפני הבחירות השניות או השלישיות, היה כמה בחירות פה, 4 בחירות, לא יודע כמה. אז איזה אחד אומר לי שם, אני מצביע גנץ. אמרתי לו, גנץ? מה, אתה יצאת מדעתך? אמנם הוא לא הכי הרע מהם, הוא עוד יחסית לגבי האחרים, עוד פחות שונא ישראל, אבל מה לו ולדעת, מה לו ולתורה? מה שייך לבחור בו? 2 דקות דיברתי איתו, 2 דקות! הוא אומר לי, וואו, איזה מטומטם אני, איזה טעות עמדתי לעשות. בן אדם על רמה, לא איזה טמבל שבקלות מחליפים. הוא אומר לי, וואו, איזה שטות עמדתי לעשות. זאת אומרת, אתה רואה שלפעמים לשנות בן אדם זה עניין של דקות. דקות. אתמול אמר לי בדרשה בלוד איזה אחד, חרדי לגמרי. אומר לי, אני לפני 7 שנים חזרתי בתשובה מהסרט שלך תכלית החיים, בזכות משפט אחד שהיה בסרט. המשפט הזה החליף לי את כל החיים. אני הייתי חייל עילוי ביחידה 8200. מהחיילים הכי חשובים בארץ, يعني בסודות שהם יודעים ומה הם שומעים. הוא אומר לי, בזמן שאני אפיקורס גמור, שונא דת, מתאב דת, לא רוצה לשמוע בכלל על דת, הגיע לי דיסק שלך על תכלית החיים. הייתי סקרן, שמתי את הדיסק, בדיוק אני שומע שאתה אומר משפט. שימו לב, משפט אחד הפך את הבן אדם הזה לצדיק גמור.
יש אדם חי כאן את כל החיים בטעות, וביום שהוא יגלה את הטעות אחרי פטירתו, הוא יבין שכל החיים שלו, הוא אפילו לא ידע מה התכלית שלו. אפשר שבן אדם יחיה פה 80 שנה ולא יברר מה התכלית של החיים? זהו. אומר לי, המשפט הזה לא נתן לי מנוחה. כל הזמן חשבתי, אני מבין במחשבים, מבין בזה, מבין בתוכנות, אבל אני בכלל לא מבין למה אני חי. הרי כל הזמן אני שאלתי את עצמי למה אני חי. כל הזמן חזר לי המשפט הזה. ואז התחלתי עוד דרשה ועוד דרשה, והנה אני היום, ציציות, זקן, כיפה, תורה כל יום. אז אתה רואה שלפעמים זה לא כל כך קשה. ויש כאלה הרבה לאסוף, אני קורא להם בונוסים. יש כאלה אגוזים קשים. 20 שנה תזיע עליהם, הם לא משתנים. יש כאלה. מה שלא תראה להם. הוא אומר לך בפנים, הוכחת לי, עזוב אותי. אני בשלי נשאר. אבל יש כאלה ברגע משתנים. וכאלה יש עשרות אם לא מאות אלפים פה, שעוד לא הגענו אליהם. זה אשמתנו. אנחנו לא נוכל לומר, ידינו לא שפכו את הדם הזה. תדעו לכם. כי כתוב בתורה, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת, ואמר כל העם אמן. מה זה ארור אשר לא יקים? היה צריך להיות כתוב, ארור אשר לא יקיים. מי שלא קיים את התורה, ארור, כמו הנחש, בגד בהשם, כן? פה לא כתוב יקיים. יקיים, יש מאות פסוקים אחרים. פה כתוב יקים. מקים עולה של תורה, מקים ישיבות, מקים בתי כנסת, מקים חוגי בית, מקים זיכוי הרבים, מקים, מתחיל משהו, פתח ישיבה, פתח בית כנסת. עכשיו היינו ברמת גן, לא יודעת אם שמעת את זה, איך שעמדנו להיכנס, אמר לי שם אחד המארגנים בדרשה, אומר לי, אתה לא מבין איזה ניסים קרה לנו בהרצליה. שתי שמות של שני אנשים שחזרת אותם בתשובה, הם כל כך חזק עכשיו, הם שופכים עלינו טונות של כסף, פתחו כולל, פתחו חברותות. שני אנשים שחזרו בתשובה לפני שנה, פחות משנתיים. אומר לי, אתה לא מבין מה הם עושים, אתה לא מבין כמה צעירים באים ללמוד, כל מה שצריכים הם שלמים. ואמר לי את השמות שלהם, ואני עוד זוכר אותם, שאנשים האלה הייתי בקשר איתם, ומדבר איתם, ומקשיבים לדרשו, ומתחזקים, והם כבר היום מקימים מערכת של זיכוי הרבים. וזו האמת חובה של כל יהודי. יש אנשים חושבים שקירוב זה התפקיד של הרבנים. הוא רב שיחזיר בתשובה, אני יהודי פשוט. זה לא נכון. כל אדם, איש ואישה, יש להם חובה להוכיח את עמיתם. הוכיח, תוכיח את עמיתך, לא כתוב רק לרבנים, זה מצווה לכל היהודים. צריך כמובן לדעת איך לעשות את זה, לא ליפול עליו ישר כבד. קודם כל, בקצת מחמאות, במתיקות, לאט לאט לגשש את פני השטח. אבל לפעמים, כשאתה רואה שיש אנשים שהם לא כלי קיבול, אתה לא יכול עכשיו להגיד להם מות יומת, גיהנום, כל מיני כפקלה, זה לא שייך, הם לא כלי קיבול. מה אתה כן יכול להגיד להם? ברמז. אני פעם הזמינו אותי לבית אבות של מיליונרים ומיליארדרים בלונג איילנד. על המרינה, כולם שם יש יכטות, כולם שם רולס רויסים ופרארי, וכולם שם בבית הבראה, קאנטרי קלאב, 15 כוכבים, לא 5 כוכבים. יש להם בריכות, מגרשי גולף, אז היה עולה איזה 15,000 דולר לחודש שם, היום בטח זה 50. ויש להם אוכל, סטייקים, דגים, רופאים, נגני פסנתר, קומיקאים, מה זה חיינו, איך אומרים, הם חיים לגמרי בסרט. וכשאתה מגיע, יש שם גימלים, שוטרים, חקירות, מי אתה, מי... קיצור, אני מגיע, אני רואה איזה 70 סקנים, כולם כבדים בצון ובמקנה, והדרשה היא חיים אחר המוות. והם כולם כבר קרובים למוות, כולם שם 70 ומעלה. אז אני עכשיו אומר, מה אני אדבר איתם? הם לא כלי קיבול, הם בחיים שלהם לא שמעו דרשה, לא כלום. אז אני צריך להוכיח להם, קודם כל, שיש חיים אחר המוות, זה דרשה מדעית. אנשים שנפטרו, חזרו לחיים, מוות קליני. אני מדבר איזה שעה וחצי. עכשיו, אני כל הזמן, הראש שלי, מתי אני אוכל להכניס את משפט המחץ? כי אם דרשן דיבר ולא זעזע משהו בקרב השומעים, לא עשה כלום. חייבים להשאיר איזה צלקת בלב. עכשיו, אדם יקום, יגיד, וואו,
אני חייב להתעורר. זה המטרה של הדרשות. מה זה דרשות? חייבי, החפץ חיים עשה על זה ועדה. הוא קרא לכל הדרשנים, הוא אמר, אני קורא לכם לחזור לדרך אבותינו. לדבר על שכר ועונש, גן עדן וגיהנום, לעורר אנשים מתרדמתם. מספיק עם הדרשות היפות והמדומות האלה. לזעזע אנשים, תחזרו לדרך אבותינו. אז אני אומר, איך אני אגיד לסכנים האלה עכשיו איזה משפט שיגרום להם לחשוב? אז אמרתי, רבותיי, הראיתי לכם עכשיו שכל מה שהעולם המדע טוען על חיים ומוות, על הנשמות, על מוות קליני, הכל כבר כתוב בתורה ובזוהר. הוכחתי לכם שהתורה היא לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם בשר ודם. מעניינים בראש. הוכחתי לכם שהקבלה זה גם כן מהר סיני וזה דברים עמוקים, כן. הכל הם מקבלים, הם כולם אנשים עם ראש. אז אני אומר להם, באותה תורה, זה היה משפט הסיום שלי, באותה תורה כתוב, אני לא יכול להיכנס סתם לפרטים, אבל אני צריך לתת איזה משפט שייתן להם חומר למחשבה, בתקווה שהם כבר ירוצו אחריי, כן? באותה תורה כתוב שמי שלא שומע בקול האל ומתעלם מההוראות שלו, ייאלץ בבוא היום להתמודד עם ההשלכות הקשות של מעשיו. זה מה שאמרתי. לא אמרתי גיהנום, לא אמרתי עונשים, לא אמרתי כלום, שום דבר. רק את המשפט הזה. שלושה מתוכם באו אליי אחרי הדרשה. תגיד, למה התכוונת? יצטרכו ל... אז אמרתי, או, אלה מחפשי אמת. מתוך 70, שלושה. עכשיו, הדרשה הזאת, אני לא שוכח אותה לעולם. יש דרשות, שכחתי אותן אחרי שבועיים. יש דרשות שהן נשארות לכמה שנים, ויש דרשות גם אחרי 500 שנה, אתה לא שוכח אותן. הדרשה הזאת היא זכורה לי משתי סיבות. סיבה אחת, שזה היה דבר מיוחד מאוד, לדבר לאיזה 70 טייקונים, בעלי חברות, אנשים מאוד מאוד עשירים, שכל אחד היה בעל כוח כלכלי, וכולם כבר עם רגל אחת בעולם הבא, ולדבר איתם על חיים אחר המוות. זה לא דבר של מה בכך. אבל החלק היותר מצחיק בסיפור, שהמארגנת, בסוף הדרשה בא לי עם איזו מעטפה, רבי, רבי, מה, זה אספנו מכולנו פה לאות הוקרה שהסכמת לבוא. זה פינאץ. מה זה פינאץ? בוטנים, כאילו סתם, דמי כיס. חבל שזה לא יותר, אבל better than nothing. עכשיו תבינו, אני להגיע לשם, זה שעתיים ומשהו נסיעה, שעתיים ורבע הלוך, שעתיים ורבע חזור. ועוד דרשה שעתיים, ועוד שעה להישאר איתם, זה איזה 7-8 שעות. ועוד אתה משלם הרבה דלק וטולים בכבישים, רק להגיע לשם היה מעל 50 דולר. הנסיעה עצמה. אני מגיע, אני פותח, אמרתי, נו, 70 מיליארדרים, מה יהיה במעטפה? 1,000, 2,000, 3,000 דולר, זה בשבילהם דמי כיס. כמה היה שם? 50 דולר. מ-70 מיליארדרים. זאת אומרת, כל מיליארדר תרם פחות מדולר. ויש כאלה שכנראה גם את הדולר לא הסכימו לתת. כי לפחות היה 70. צחקתי, כל הדרך הביתה צחקתי, אמרתי לפעמים אני הולך למקום של בחור ישיבה, ילד בן 16, הוא מארגן דרשה לכל הצעירים וזה, אני אומר לו לא צריך, אתה ילד, עזוב, לא, לא, יש לי דמי כיס, הוא כבר נותן יותר מה-70 מיליארדרים האלה ביחד, עולם הפוך. עכשיו יש לנו פה מנחה ב-7:10, אז תצטרכו לסבול אותי עוד רבע שעה, אני מניח, כן? עוד 20 דקות? וואו, אל תכביד עליהם יותר מדי. אני עוד קצת הורדתי את העונש. בקיצור, בואו רגע נראה כמה דברים על מה שעומד לקרות בימינו. בואו נקרא לכם כמה דברים מעניינים, תשמעו טוב. מי יהיה המשיח? מי יהיה המשיח? מה הוא יהיה? ספרדי? תימני? חסיד? אשכנזי? ליטאי? מה הוא יהיה? יש לנו פה בעיה באמת. יש לנו בעיה. קודם כל, אם הוא לא יהיה חבדניק, 80,000 חבדניקים יקראו את הורידים. זה בעיה. מה, זה לא הרבה? מה, הרקת אותנו, השקענו מיליארדים על התמונות, איקונו לביאת משיח, בסוף זה לא הרבה? איזו אכזבה תהיה להם. במיוחד אם זה יהיה ליטאי מחסידי הרב שח, הם בכלל יתאבדו. מה?
איך זה יכול להיות? לא מקבלים אותך, אתה משיח שקר, עזוב, זה שבתאי צבי. אם הוא יהיה חסיד, הליטאים ישתגעו, כל מיני אחרים. מה זה, מה, אתה מדבר איתי בוריחי, אומיין? מה זה, אנחנו מרוקאים, עזוב אותנו. אם הוא יהיה תימני, כולם יגידו, עזוב אותך, אתה עקשן, עכשיו טיפול עלינו כבד, מה, אנחנו לא תימנים, מה אתה מדבר איתנו, וואה, ג'אפן, זה לא בשבילנו. אם הוא יהיה ספרדי, כולם יתעצבנו. החסידי, הליטאי, גם את... בקיצור, מה שהוא לא יהיה, יהיה הפגנות נגדו ברחבי הארץ. אז זה היה עד עכשיו בדיחה. אבל עכשיו תשמעו מה כתוב בזוהר. שהוא יגיע, יארגנו נגדו הפגנה. אנשי הערב רב. כל מיני קצינים, חברי כנסת, עיתונאים, אנשי קציני צבא, טייסים, כל מיני אנשי עסקים. בקיצור, כל השמאל וכל הערב רב יתארגנו לבוא ולהילחם בו. ככה כתוב בזוהר. אני פעם חשבתי, איך יארגנו כולם תוך שעה לבוא ולהילחם בו? הוא רק הופיע מהר הזיתים, רק נודעה הידיעה שהמשיח הגיע. איך הם יספיקו מכל הארץ להגיע? לא נשכח, זה נכתב בתקופת הזוהר. לא היה מכוניות. בזוהר, בתקופת הזוהר, שהזוהר נכתב, אף אחד הרי לא ידע שיום אחד יהיה מכוניות ורכבות ואופנועים. זאת אומרת, כדי להגיע תוך שעה לכותל על חמור מטבריה זה שבועיים. איך תגיע עכשיו מכל רחבי הארץ להילחם במשיח? אתה רואה פה נבואה רשמי. יבואו כולם להילחם בו, והוא שורף אותם באבל פיו. הוא אומר פסוקים והם כולם עולים באש. עכשיו שהמציאו את המדיה החברתית, פייסבוק, טוויטר, כל אלה, וואטסאפ בשנייה, מיקום, אתה רואה בשנייה איך אפשר לארגן מיליון איש לבוא. אז קודם כל הולך להיות איזה דבר גדול מאוד, בתוך הארץ, בלי קשר עוד לאויבים וגוג ומגוג. שהמשיח יופיע, יבואו כל הערב רב להילחם בו, אומר הזוהר. זה ברור היום שזה מה שיהיה. עכשיו, אף רשע לא יישאר בעולם כשיבוא משיח. הקדוש ברוך הוא ינקט כל הרשעים מעם ישראל ומהגויים. רק צדיקים יהודים וצדיקים גויים יישארו. חסידי אומות העולם. וכתוב שארית ישראל, מי שישאר אז, לא יעשו עוולה ולא ידברו כזב, יש פסוק על זה. כן? אז זאת אומרת, יודעים שרק צדיקים נשארים. הוא בא לציון גואל, למי הוא בא? לשווה פשע ביעקב. הוא לא בא אלה שמסתובבים ערומים בחוף הים בתל אביב עם סיגריה וקעקועים. בשבילם הוא לא בא, שלא ישפרו לכם דמיונות. זה פסוקים מפורשים. הוא בא לציון גואל, למי? לשווה פשע ביעקב. חזרת בתשובה, תראה אותו. לא, לא תזכה, פשוט מאוד. דרך אגב, אחד שכופר ב-13 עיקרים של היהדות הוא אפיקורס. גוי שבא להתגייר. שאלה ראשונה שואלים אותו בבית דין, 13 עיקרים של היהדות. אתה מקבל על עצמך את כל ה-13 עיקרים, אם הגוי אומר, אני מקבל 12 עיקרים. זה אני לא מקבל. לא מאמין בביאת משיח. לא מאמין שתהיה תחיית המתים. לא מאמין שהקדוש ברוך הוא משלם שכר לצדיקים ומעניש לרשעים. אחד מ-13 העיקרים הוא מסרב לקבל. הוא נחשב יהודי, מותר לגייר אותו? אסור לגייר אותו. הוא אפיקורס. איך אתה מגייר אותו? שיהיה לנו עוד אפיקורסים. חסר לנו כבר אפיקורסים. פעם בא לי איזה אחד שעשה גיור, כעבור 3 שנים, אומר, עכשיו שמעתי דרשה שלך על 13 עיקרים, התחלחלתי. אמרתי לו, למה? הוא אומר, בזמן שטבלתי, אחד מ-13 עיקרים לא קיבלתי. אולי אני גוי, כבר לומד בישיבה 3 שנים וזה, אולי אני באמת לא יהודי, כי אני לא קיבלתי אז, היה לי ספק. עכשיו כבר אני לומד ונהייתי למדן, אז אני יודע, מה אתה מציע? אמרתי לו, מה יש להפסיד? תחזור לבית דין, תגיד, אתה רוצה לטבול שוב. לצאת מידי ספק. למה? יש פה איזה חשש קל. אולי באמת לא תפס הגיור, כי אתה צריך לקבל על עצמך את כל המצוות ואת כל ה-13 עיקרים של היהדות. זה כמו בניין שעומד על 13 עמודים. אם תוציא אחד מהם, נופל כל הבניין. כל עמוד יש לו את הבסיס שהוא מחזיק. זה כל היהדות, ה-13 עיקרים האלה. אז באמת, תראו מה כתוב כאן. מה כתוב על המשיח? שלא למראה עיניו ישפוט. הוא לא שופט לפי הדיינים של היום. דיין אין לו אלא את מה שעיניו רואות.
דיין רואה את הראיות, רואה איך הבן אדם נראה, רואה איך הוא נשמע, רואה איך הוא מדבר, הוא מסיק מסקנות לגביו. צדיק או רשע. אבל גם הדיין מוגבל למה שהחוק אומר. השופט לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אפילו שופט חילוני. יש לו מינימום ומקסימום. על עבירה כך, כך וכך, החוק אומר, בין 4 ל-8 שנים. הוא לא יכול, הוא מגעיל אותי, הבן אדם הזה, אני נותן לו 30 שנה. אין, יפטרו אותו, יגיד לו, איזה מין שופט אתה? אתה חורג מהכללים. הוא גם לא יכול להגיד לו, יאללה, עבודות שירות חודשיים. מה פתאום? זה מינימום 4 שנים. זה הריגה, מה זה עבודות שירות? זאת אומרת, יש מינימום ומקסימום בחוק. השופטים, הרבה מההחלטות שלהם הם לא קשורות למשפט. זה קשור לאיך הבן אדם מתנהג. איך הוא מדבר, איך הוא מכבד. על פי זה הם מחמירים או מקלים איתו. אני יש לי חבר שופט, הוא היה התובע הכללי של סן דיאגו. והוא שופט עד היום, וזכיתי להחזיר אותו בתשובה, הוא שומר מצוות היום. הוא אומר לי, באים לי אנשים מהמקסיקנים, קרטל, באים לשפוט אותם על עבירה מסוימת, אבל בתוך כדי המשפט מתגלים לי עליהם דברים שאם הייתי יכול, הייתי תולה אותם. עזוב עכשיו לשלוח אותם למאסר. תולה אותם. אנשים כאלה אין להם זכות לנשום. ואני ידיי כבולות. החוק אומר לי 4 שנים מקסימום. מה אני יכול לעשות? אני לא יכול לתת יותר מה שאני אומר, אבל אני תמיד נותן להם את המקסימום. אף על פי שבמהלך המשפט לא הוכיחו מספיק כדי לתת להם את המקסימום. על מה אני נותן להם? על הדברים שנודע לי בשער המשפט. אבל זה בגלל שהוא שומע אותי, אז הוא מושפע ממני. אבל שופט אחר שהוא לא קשור לדעת, הוא לא מתייחס לשער הפרטים. אני למשל, יש לי בן דודה, שהוא גם שופט פה בארץ. פעם אחת, הוא בא לבית משפט שלו, קבוצה של חסידים, שהפגינו על קברים. אתם יודעים, יש פה טרקטורים, עושים כבישים, תוך כדי עבודות אפר, התגלו קברים יהודים עתיקים. והם לא אכפת להם. רוצים לשטח את הכל ולעשות כביש. מה אכפת להם? רוצים כסף. אכפת להם שיסעו עכשיו כל יום מכוניות על הקברים של יהודים שגרו פה פעם. אז החסידים באים, משתטחים, זורקים דברים, נלחמים בטרקטורים. אז קוראים למשטרה, עוצרים אותם על הפרת סדר. הגיעו החסידים לדיון אצלו. אני נודע לי מאמא שלו שהוא השופט. אמרתי, תגיד, אני אשאל לך שאלה. מחר בבוקר הוא צריך לפסוק אם להאריך את מעצרם של החסידים האלה או לשחרר אותם. אמרתי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. עכשיו, דרך אגב, אתם יודעים, פה בארץ יש חוק, אתה לא יכול לדבר עם שופט או להתכתב איתו בלי שהם ידעו מזה. זה חייב להיות בפרוטוקול. אבל זה היה שיחה off the protocol. ביני לבינו, שני בני דודים. אמרתי לו, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אם עכשיו יבואו טרקטורים לעשות חפירות על הקבר של אבא שלך, יכניסו, בום, יוציאו את הגופה שלו, יעיפו אותה ככה עם החול באוויר, ישטחו את הכל וישימו על הגופה של אבא שלך מלט ויעשו שם כביש, ומאה שנה מכוניות יעברו על הפרצוף של אבא שלך יום יום. ופתאום יופיעו קבוצה של חסידים שלא מכירים את אבא שלך. לא אתה, לא אחים שלך, אנשים זרים שאכפת להם מהגופות ומהכבוד שלהם. ויבואו, ישתתחו בחול והתלכלכו ויקבלו ביתות ומכות ועלות. אנשים כאלה מגיע להם עונש או מגיע להם פרס, מה אתה אומר? אומר לי, הבנתי אותך טוב מאוד. למחרת אני רואה בעיתון, כולם שוחררו. אז אתה רואה שגם שופט הוא אדם בשר ודם. אם אתה מביא את הטענה הנכונה, הוא מיד מבין עניין. אבל אלה, יש פה הרבה שמסכנים, הם לא זכו לשמוע האמת. אז בואו נראה מי זה המשיח. שלא למראה עיניו ישפוט, ולא למשמע אוזניו יוכיח, אלא, הוא לא, אל תחפש היגיון, הוא מריח, והריחו ביראת השם. הוא מריח את הבן אדם, שמאלני ערב רב, זוז, צדיק, לך לפה אתה, סלקציה, מיד יודע מי צדיק, מי מגיע לו להישאר, מי לא, מריח את האנשים, ונחה עליו רוח השם, איך אתה יכול להריח מי צדיק, מי רשע? להריח משמע גם אם אתה עיוור, עומד לפניך עכשיו מישהו בחדר, צדיק, הוא איש,
איזה סירחון, תעיף אותו מפה. מי? טוב. ונחה עליו רוח השם, רוח חוכמה, בינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת השם. אז יש פה שלושת הדברים, חוכמה, בינה ודעת. וכמובן יראת השם. זה מופיע למי שמכם רוצה את המקור, ישעיה י' ב' ג'. יפה מאוד. שומעים? אז קודם כל אתה רואה שהמשיח זה, ברגע שהוא נבחר, הוא כבר לא נשאר בן אדם רגיל. כמו שרוח השם מתעברת בו. יש לו כבר כוחות אלוקיים, הוא אומר פסוקים והרשעים נשרפים. הוא מריח, יודע מי צדיק, מי לא, מי יהודי, מי גוי. אתם יודעים כמה גויים מסתובבים פה בקרבנו? עם סקנים ופאות? אנשים שהם בעלי תשובה והם בכלל גויים. כל הזמן אני נתקל בכאלה. שדרכי מתגלה שהם גויים. תוך כדי דרשה הם יוצרים איתי קשר. בואי נה, עכשיו אמרת משהו, הפחדת אותי וזה, עשיתי ברור, מסתבר שזה, והפוך, לפעמים הפוך. לפעמים יש גויים ששומעים דרשה שלי באנגלית, והולכים לחקור ומתברר להם שהם יהודים. העולם נהיה טוב עבור. אף אחד לא יודע בוודאות אם הוא יהודי היום, ואף אחד גם לא יודע בוודאות אם הוא גוי. אף אחד לא יודע אם הוא ישמעאלי בוודאי, אף אחד לא יודע אם הוא עמלק, אף אחד לא יודע כלום. מאה שסנחריב בלבל תאומות נהיה אנדרלמוסיה. אז לא יודעים על הגויים מי הוא מהו. כולם התערבבו. והיום בעם ישראל הציונים והכופרים שחוגגים את חגם, הם גם כן הביאו לכאן מיליון ומשהו גויים, ירבבו את כל הישראלים עם הגויות האלה, והביאו לכאן הרבה ילדים גויים, והילדים האלה חיילים בצהל. אני יש לי דרשה מזעזעת. אנשים שמעו אותה, קיבלו הלם. אתם יודעים איך קוראים לדרשה הזאת? יהודי החמאס נגד גויי צהל. אמרו לי, התבלבלת. זה היה צריך להיות גויי החמאס נגד יהודי צהל. אמרתי לו, לא. זה בדיוק הפוך, עולם הפוך. איך זה יכול להיות? פשוט מאוד. 60,000 נשים יהודיות מקום המדינה ועד היום התחתנו פה עם ערבים. בממוצע הן מביאות 10 ילדים כל אחת. זה כבר 600,000. דרך אגב, מה שאני אמרתי לכם זה היה נכון ללפני 10 שנים. אולי היום כבר יש 800,000, אני לא יודע. לפני 10 שנים הסטטיסטיקה הייתה שבכמעט 70 שנה של המדינה 60,000 נשים יהודיות בישראל התחתנו עם ערבים וחיות פה בכפרים, בכל מיני מקומות, או בחוץ לארץ, והביאו ילדים יהודים לעולם, שלפי ההלכה הם יהודים, הם נשמות יהודיות, ואלה שגרות פה בכפרים, בעזה, יריחו, כל המקומות האלה, כל הילדים האלה מתגייסים לחמאס ולג'יהאד. למה? מה, כל הערבים טרוריסטים? לא. אבל היהודים כמעט כולם טרוריסטים. למה? כי בגלל שהם הולכים לבית ספר, כל היום בועטים בהם ומקללים אותם וקוראים להם יהוד, יקלב, יהוד, יבוגד, אז הם גדלים ברגשי נחיתות, שכמו שאומרים הרוסים, שהיינו ברוסיה קראו לנו יהודי מסריח, שהגענו לארץ קוראים לנו רוסי מסריח, אז בכל מקום אנחנו לא טובים, צודקים, יש להם טענה. אז היהודים האלה שעכשיו הם בעזה, הערבים מרביצים להם ומקללים אותם, יורקים עליהם שהם יהודים. אז כדי להוכיח שאין להם שום קשר ליהודים, מה הם עושים? עושים פיגועים, מתגייסים לחמאס. אז יש לך עכשיו כל מיני טרוריסטים פה ששמים לנו פצצות ויורים עלינו רקטות, והרבה מהם יהודים, והצבא חצי ממנו גויים. הצבא מלא בדרוזים, מלא ברוסים גויים, אוקראינים גויים, מלא גויים יש פה. סודנים שנולדו פה ילדים הולכים לצבא, תאילנדים, פיליפינים, כל מי שקיבל אזרחות הולך לצבא. זאת אומרת, חצי מהחיילים פה גויים וחצי מהמחבלים יהודים. יכול להיות קרב 100-100, יש יותר יהודים בצד של החמאס מבצד של צהל. שמעתם בחיים שלכם דבר כזה הזוי? יש ביוטיוב סרט, היהודים הפלסטינאים. כדאי לכם לראות את זה. הם בעצמם אומרים, אנחנו יהודים. אנחנו יהודים עוד פה מתחילת המאה הקודמת. סבא שלי, הסבתא שלי. ההתבוללות פה, מאז שהציונים הגיעו לפה 1917, אי אפשר לדמיין איזה כמויות של נזק הם עשו. הקומוניסטים שבאו.
אתם יודעים, העלייה הראשונה היו חרדים כולם, הקימו את המדינה חרדים, חובבי ציון. אחרי זה באו 37 שנים לאחר מכן, כל שונאי התורה ושונאי הדת. הקימו פה קיבוצים, מושבים, הסתדרות, פנקס אדום, הכל נגד היהדות. והם גם ילצו ואנסו את הדתיים שהיו פה להיות חילונים. וגם אלה שבאו מתימן, מרוקו אחר כך, כפו עליהם להיות חילונים. והיום הם צועקים כפייה דתית. אתם יודעים כמו מה זה? כמו החייל הזה שירה במחבל ושמו אותו בבית משפט. כן, זה דומה לזה. זה כמו עכשיו גנב נכנס לבית, בעל הבית נתן לו אגרופים, זרק אותו מהבית, כדי להגן על הרכוש שלו, באים לבעל הבית, בואו דיינים אותך לדין. הוא תובע אותך, המחבל. המחבל תובע אותך, שהרבצת לו. מה זה מה הרבצת לו? נכנס אליי לבית. מה זה? תפסיק לעמוד. שאחד הלך למקדונלד, קנה קפה, והקפה נשפך עליו באוטו ועשה לו קביעה על הרגל. טבע את מקדונלד על מיליונים וניצח. שמעתם כאן, אמריקאים, איזה עם של טיפשים. בן אדם הולך, קונה קפה. מה קפה? קפה הוא רותח, אתה יודע מה אתה קונה. אתה שופך את הקפה על עצמך ובא תובע אותי. פעם היית יכול להגיד, only in America. היום גם פה יש כאלה דברים הזויים. פה בארץ, יש דברים שאתה שומע אותם, אתה לא יכול להאמין. איזה פסקים הבית משפט פה מוציא, לא נתפס בשכל. אז בואו רגע נמשיך ונסכם את הסוגיה, נשאר לנו עוד כמה דקות. יש חוטאים שבעבירה שלהם הם יוצאים לי מכלל ישראל. הרמב״ם כותב, חז"ל כותבים. יש גמרא במסכת סנהדרין שהרבה מפרשים אותה לא נכון. סנהדרין מ"ד, ככה כתוב. ישראל, אף על פי שחטא ישראל הוא. מה אתם מבינים מהמשפט הזה? לא משנה, ככה הם מפרשים. לא משנה איזה רשע אתה, אתה תמיד יהודי. זה סילוף גמור של הדין. לא עשה תשובה. לא מדובר פה על עשה תשובה. דבר עכשיו על אחד שעושה עבירות. ישראל, אף על פי שחטא. לא, זה פשוט, שמי שחזר בתשובה לא צריכים עכשיו להגיד שהוא ישראל. מה השאלה פה בכלל? זה לא חידוש. חידוש הוא שאתה הרשע הכי גדול, רוצים להגיד לך שעדיין נשארת יהודי, אבל זה לא נכון. בשולחן ערוך כתוב, מפורש, מחלל שבת בפרסיה ועובד כוכבים ומזלות, הרי הם כגויים לכל דבר. כל הדינים שלהם זה דינים של גויים. אפילו בית קברות יהודי אסור לקבור אותם, צריך לקבור אותם מעבר לגדר. נגעו ביין, זה יין נסך. מותר להלוות להם בריבית, בלי יתר עסקה. מי שמלווה ליהודי בריבית וגובה ממנו ריבית, לא קם בתחיית המתים. אבל אם הוא מחלל שבת, מותר להלוות לו בריבית. תסתכלו ילקוט יוסף, בקיצור, הלכות ריבית על החי. מפורש. גם נוגע להיום. אז זאת אומרת, הדין שלהם הוא כמו גויים לכל דבר. אז מה אתה אומר, ישראל אף על פי שחטא ישראל הוא? אז מה הפשט? יש סתירה בגמרא? מה? ודאי שלא. ישראל אף על פי שחטא, אני אסביר לכם מה זה אומר. באים אליי הרבה אנשים, אומרים לי, אני שמעתי בסרט של קהל שבת, שמחלל שבת קורא את עצמו מעם ישראל, כתוב ונכרתה הנפש ההיא מהמאה. מות יומת, הרמב״ם כותב, מות בעולם הזה, יומת בעולם הבא. אם ככה אני מקרה אבוד, אז אני במילא אין לי עולם הבא, אני במילא נחשב כגוי, אז אני אתחיל גם לאכול חזיר. אם אני גוי, אז לגויים מותר לאכול חזיר, נכון? לא, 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 שוטה שכמוך. זה שנתנו לך דין של גוי, זה לא לכולה, זה לחומרה. לא עכשיו לחלק לך מתנות. כיוון שכבר הולכים לפוצץ אותך בעולם הבא, אז תאכל גם חזיר ותתחיל להיות גנב גם ואנס. זה לא עובד ככה, על הכל תקבל בריבית דריבית. זה הכוונה, ישראל אף על פי שחטא ואפילו יצא מכלל ישראל, הוא עדיין ישראל לחומרה, להניש אותו אפילו על נטילת ידיים.
פעם אחד שאל, תראה, כתוב שמי שנפטר, שלוש שאלות שואלים את כולם בפתיחת הדין בשמיים. שאלה ראשונה, האם קבעת עיתים לתורה? שאלה שנייה, האם נסעת ונתת באמונה? שאלה שלישית, האם ציפית לגאולה? אחר כך מתחילים לדון מי אתה, מה אתה, איך עשית, מה עשית, הכל. אבל בתחילת המשפט, כולם אותה שאלה. האם קבעת? אז אחד אמר, מה שייך לשאול את בן גוריון, הקומוניסט, האם קבעת עיתים לתורה? הרי יודעים שהוא החילוני. אז מה אתה שואל? תשאל אותו, למה ירית על אלטלנה? למה נתת פקודה לרבין לראות על יהודים להרוג 16 יהודים מסכנים שבאו לכאן מאירופה אחרי השואה וירו בהם והרגו אותם כדי למצוא חן בעיני הבריטים? תשאל אותו, זה דבר שכל חילוני מביא שזה פשע שהוא אין לו מכילה. תשאל אותו על זה. תשאל אותו על דברים שהוא ידע שהוא עושה זה לא בסדר. מה אתה שואל אותו על תורה? הוא בז לתורה. הוא גדל קומוניסט. אז מה צריך לשאול אותו ואת רבין וכל אלה, האם קבעת את יאיר לפיד, כל אלה, הם לא יודעים מה זה תורה, יאיר לפיד לא יודע שיום כיפור זה חג מהתורה. לפני חודשיים הוא דיבר, אומר, יום כיפור זה החמרה, אין זה מנהג, זה לא בתורה. עד כדי כך פלגמט. אז אומרים, מה אתה שואל את בן גוריון, קבעת את לתורה? תתחיל איתו ישר ברצח. תתחיל איתו למה אכלת שרצים, תתחיל דברים אחרים. אז אומרים, אין כזה דבר. את כולם שואלים את השאלה הזאת מיד בפתיחה. למה? כי אם היית קובע עיתים לתורה, לא היית בן גוריון הקומוניסט. ולא היית רוצח, ולא היית יורה על יהודים, ולא היית נותן פקודה. כל זה קרה בגלל שאתה מנותק מהתורה. והרי כתוב בתורה, הלוואי ועזבו את תורתי, הלוואי ועזבו אותי ואת תורתי שמרו. שמאור שבא, מחזירם למוטב. כשבחור אומר, אם כבר החלטת, נמאס לך מהדת, כבר קשה לך, אתה רוצה לעזוב אותי, נמאס לך לחיות בעירה מן הדין, נמאס לך שעין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים, אז החלטת לעזוב את הכל? דבר אחד אל תעזוב, את התורה תמשיך לבוא ללמוד. עזוב אותי, אותי תעזוב, בגדת בי, תבגוד בי, הכל בסדר, אבל תורה אל תעזוב. למה? התורה תמיד תדחף אותך חזרה. אם לא השיעור של היום, השיעור של מחר. אם לא מחר, עוד שבוע. בסוף יבוא איזה משהו, הפצצה שתקבל בשיעור, ומיד תחזור למוטב. התורה היא היחידה שיכולה להציל אותך. יש הרבה אנשים, הם מאמינים בהשם, הם אוהבים את השם, מנשקים מזוזה, כל דבר אומרים, בעזרת השם, ברוך השם, השתבח שמו, והם רשעים גמורים. הם לא שומרים מצוות. הם אוהבים את השם, איך אומרים, אני יהודי בלב, שיש איזה נס, הם צועקים, השתבח שמו, אבל במציאות הם לא שומרים מצוות. הם לא שומרים מצוות. אז אחד כזה, אם היה מקושר לתורה, התורה הייתה מחזירה אותו לשמור מצוות, מאור שבא מחזירם למוטב. אז מה זה יהודי אף על פי שישראל, אף על פי שחטא ישראל הוא? למרות שהוא נחרט, למרות שכתוב עליו קראת, למרות שכתוב עליו שדינו של גוי, והוא בא ואומר, מה עכשיו אתה מדבר איתי על נטילת ידיים? אתה אמרת לי שאני דיני כגוי. אם אני חותם עדות החתן וכלה לא נשואים, אתה מדבר איתי על נטילת ידיים? אתה מדבר איתי על תפילין? מה, אני גוי, גוי צריך להניח תפילין? לא. אתה גוי כדי לקחת ממך את כל ההטבות של יהודי, אבל לא פטרו אותך מהחובות של היהודי. החובות של היהודי, אתה נשאר איתם עד השנייה האחרונה. ועל הכל עתיד אדם ליתן דין וחשבון, אתה לא נפטר, איך באים אליי? אני לא מאמין, אז זה לא נוגע אליי. מה זה שייך? יש אמת או אין אמת? אם יש אמת, זה נוגע אליך, זה שאתה מאמין, לא מאמין. האמת היא אותה אמת, איתך או בלעדיך, תקבל, לא תקבל, זה לא משנה את האמת. ולסיום, תשמעו טוב, הוא אומר, הנביא ישעיה אומר, לכן שימו דבר השם אנשי לצון מושלי העם. איך הוא קורא למושלים בעם? אנשי לצון, ליצנים. אשר בירושלים, מושלי העם אשר בירושלים. כי אמרתם, קראתנו ברית את מוות. שימו לב, זה מדובר על הדור שלנו, הנבואה הזאת. ועם שאול עשינו חוזה.
כן? כי שמנו כזב מחסנו, מסתתרים אחרי השקר, ובשקר נסתרנו. לכן, כה אמר השם אלוקים, הנני יוסד בציון אבן וכו', וחופר, כוונה, ויופר, בריתכם את מוות, כן? וחזותכם את שאול לא תקום. שומרים? בקיצור, שם האונקולוס מפרש מחבלה. אין באף מקום את המילה הזאת, מחבלים. אתם רוצים לעשות שלום עם הישמעאלים, עם המחבלים, ואתם חושבים שיהיה איתם שלום? אז הוא אמר, הוא אומר פה, אנשי לצון, תתקוררו, תפסיקו לחיות בדמיונות ובשקר. הם היו נותנים לחרדים מיליארד שקל בשנה לכל החרדים, שזה רבע מהעם, חרדים ודתיים. וכמה הם בכו ולכלכו וביזו תלמידי הישיבות על ה-270 שקל העלובים שנותנים להברך פה. לסטודנט מחבל מהשטחים שבא לאוניברסיטה, המדינה נותנת 104 אלף שקל. זה הרבה יותר מ-270 דולר בחודש. אף אחד לא פוצה פה. זה עוד לפני שנתנו להם 53 מיליארד. זה למשך כל השנים. מחבל רוצח עם דם על הידיים בבתי כלא מקבל 2,000 שקל משכורת כל חודש. כמה זה? פי 2 מבחור ישיבה. 270 דולר, 550 דולר. פי 2 מבחור ישיבה. אף אחד לא מדבר על זה מילה. שמעתם מישהו בוכה על זה? שהמחבלים פה מקבלים משכורת? אני ראיתי זה ערבי אחד שהתגייר. אומר, אני הייתי טרוריסט. הנה, תראו, התלוש משכורת שלי שהייתי בכלא. שלא לדבר על השמן זית והחומוס והלבנה והששבש וטלפון צמוד ואינטרנט והכל וכדורגל, רואים ליגת האלופות. יושבים המחבלים, שמן זית עם זעתר ורואים כדורגל ומשחקים ששבש. יותר טוב להם מעזה. אצלנו בכלא על חשבון ועוד מוצאים תואר. תואר גם מוצאים. שומעים? הם לא רצו, תראו מה זה הכל אצל הקדוש ברוך הוא, זה מידה כנגד מידה. אלה שבזכותם הם חיים, בחורי הישיבות, הרי כתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם לא לומדים תורה, אין לעולם קיום. קל וחומר גם לעם ישראל אין קיום. אין עולם. מה שמחיה את העולם זה אך ורק שלומדים את התורה שלי. כי התורה שלי זה הסרטוט הסכמטי של העולם, שנאמר, הסתכל באורייתא וברא עלמא. כל העולם בנוי לפי התורה. הגוף שלך זה לפי התורה, יש לך ידיים כי אתה צריך להניח תפילין, יש לך בין עיניכם כי אתה צריך להניח תפילין, כל מה שכתוב זה הכל קשור לפסוקים, כל העולם יש לך אבא ואמא כי כתוב כבד את אביך ואת אמך, הכל זה הפוך ממה שחושבים, קודם כל הייתה תורה ובעקבות התורה נברא העולם, זאת אומרת אם לא לומדים את התורה אין לעולם הזה חיום, אין לו דלק, אז כולכם השמאלנים ושונאי התורה, בזכות מי אתם נושמים? בזכות מי אתם מתפרנסים? בזכות מי אתם יושבים בבילות שלכם בצפון תל אביב? בזכות הבחורים שיושבים בבני ברק בירושלים ועמלים בתורה. אז במקום לנשק להם את הרגליים ולהגיד להם כל מה שאתם צריכים על חשבוננו, רק תמשיכו ללמוד שיהיה פה פחות רצח ופחות טרור ויהיה פה סגסוג שבזכותכם אנחנו חיים ונושמים, מבזים אותם, כללים אותם, יורקים עליהם, מבזים אותם בטלוויזיה, קוראים להם שמות גנאי. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אין בעיה. תורידו לחרדים, תתעללו, אין בעיה. אבל בואו אני אראה לכם מה יקרה לכם. לחרדים מיליארד שקל בשנה לא רציתם לתת, עכשיו תיתנו לאלה שבאים לרצוח את הילדים שלכם בקרוב, 53 מיליארד, לא מיליארד בשנה. תיתנו להם כסף בזמן שהם מחייכים לכם בפנים ואומרים יום יבוא בקרוב ונשחט את כולכם עם הילדים שלכם. אתם תממנו את אלה שישחטו אתכם, כי אתם לא רוצים לממן את אלה שמחיים אתכם. אין בעיה. זה או זה או זה, אלה כנגד אלה ברא השם, תחליטי מי אתה. אתה איתי או אתה עם האויבים שלי? אתה עם התורה או שאתה עם שונא התורה? ככה האמצע מסתנן. זו הנבואה רבותיי של אחרית הימים. וישלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דבר השם. ואיך נגמרת הנבואה רבותיי?
והיה ביום ההוא לא יוסיף עוד שאר ישראל ופלטת בית יעקב, אלה שישארו, השארית, ואלה שיפלטו, שינצלו להישען על מכהו, יפסיקו להישען על האויבים, על אמריקה, על הערבים, על כל שונאי ישראל האירופאים. תעזרו לנו, תתמכו בנו, תצביעו בשבילנו, תגנו את החמאס, תפסיק כבר לסמוך עליהם, אין בהם אמונה. יפסיק שאר ישראל ופלטת בית יעקב, יפסיקו להישען על מכהו ונשען על השם, קדוש ישראל באמת. זה ישעיה י' פסוק חף. כלומר, מנחה, סליחה. כלומר, לסיכום רבותיי, אנחנו מתקרבים לקראת זמן גורלי ביותר. מי יזכה באותם ימים להינצל? רק חז"ל אומרים, מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח, מגוג ומגוג? יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. מי שיש לו ראש לתורה, תלמד הרבה תורה. מי שקשה לו ללמוד, תלמד מה שאתה חייב, ואת השאר תתמוך בתורה. אם אין גמילות חסדים, תתמוך בזיכוי הרבים, תתמוך בישיבה, תתמוך בהפצת תורה, דיסקים, ספרים, כל מה שאתה רק יכול. למה? אם אתה לא יהיה למדן ואתה לא אחד שעמל בתורה, לפחות שיבוא המשיח, תגיד לו, אני אמנם לא למדן גדול, אבל אני מסייע לתורה בכל מקום שרק אפשר. תורה וגמילות חסדים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.